אמא! אני צריך לשירותים! תתאפק! אנחנו עוד רגע מגיעים! אני לא יכול, בורח לי! צא פה בחוץ רגע! תעשה רגע פה על הגדר! היי, וואו! מה אתה עושה פה? אני מזכיר את הצמחים! תפסיק מיד! מה אתה רוצה שאני אעשה לי? תתאפק, אני לא יכול להתאפק! חצוף! אני לא יכול לעשות שום דבר, מה אתה רוצה מה זה להתאפק? צריך להיות? תגיד לי, אתה לא בכלל... מה קרה? גברת! זה החינוך שאת נותנת לילד שלך? טוב, מה אתה רוצה שנעשה? זה טבעי! תגידי, היה נעים אם הייתי עושה אצלך בתוך החצר? את לא מתביישת? אני רואה בנית שם מרפסת! את חושבת מרפסת? אבל מה זה קשור עכשיו? נעים מאוד, כי אני עופרה, מנהלת מחלקת בנייה בעירייה, וכפי ידיעתי, אין לך את האישורים הנדרשים בכדי להקים מבנה, וכבר מחר אני מעבירה את הפנייה לעירייה. זהו, הלך עליך. גברת, קרתה פה איזו הבנה. אני ביקשתי, אני לא התכוונתי לזה, כן? דברים יצאו מפרופורציה, גברת. תתנצל. סליחה. לא בפניי. בפני הילד. סליחה. הולך! איפה שורפים ידיים?